נועם אמיר, פרשן צבאי. שלום נועם. שלום. נועם, המבצע הזה התחיל, ככל שאני מבינה, מירי מהאוויר. עד כמה גם יש נוכחות צבאית על הקרקע? נוכחות מאוד מאוד גדולה, ממש ברגעים אלה אנחנו מדברים, בעצם צה"ל מקטר את מחנה הפליטים ג'נין, וכוחות גדולים מאוד בליווי של כלים הנדסיים בתוך המחנה עוברים מבית לבית, ממעוז טרור אחד לאחר, מבצעים שם גם מעצרים, גם חילופי אש כבדים מאוד וגם סיכול של מחבלים, ובעצם נכנסים על פי מפת המודיעין שהשב"כ והאמ"ן סיפקו מנקודה אחת לשנייה, כל היעדים שהוגדרו למבצע הזה. המטרה היא כמובן בפרק זמן ככל שיותר קצר להגיע לכמה שיותר יעדי טרור ופשוט לסכל אותם בצורה ברורה, שלא יהיה אפשר גם לשקם אותם מחדש, ולכן אנחנו מדברים על כוחות גדולים מאוד, כל חטיבת הקומנדו, גולני, נחל, יש עוד הרבה מאוד חיילים במעטפת השנייה והשלישית, וזה כמובן לא כולל את הפעילות האווירית שמתבצעת בזמן הזה. קיצור, אוגדה שלמה עוסקת כרגע רק במבצע הזה בג'נין, בדגש על המחנה הפליטי. מדברים, כשאתה מדבר עם גורמים, אתה שומע על זמן המבצע, כמה זמן מעריכים שהוא ייקח, המטרות? תראי, הם היו רוצים לסיים את המבצע הזה עוד היום. עוד היום? יכול להיות מאוד, כן, עוד היום, עוד היום. מספר המטרות מאוד מאוד ברורות, וכל כוח שהוכן לצורך המבצע הזה יודע בדיוק מה המשימה שלו, לאן הוא צריך להגיע, מה הוא צריך לעשות ואיך הוא צריך גם לצאת החוצה. כמובן שיש את המציאות ויש את התוכנית על הנייר, יש הבדל עצום. ברגע שנכנסים פנימה יכולים לקרות כל כך הרבה דברים, מספיק לראות את הסרטונים ואת המטענים שמופעלים שם, פיצוצים באמת חסרי תקדים, קשה להאמין, זה לא נתפס היכולת שלהם שם לייצר בסופו של דבר מטענים כל כך משמעותיים. זה רק מסביר את התקרית לפני כשבועיים, שמטען מופעל על כלי צבא הנדסיים ופשוט משבית 5, 6, 7 מהם וגורם לפגיעות, כדי להבין איזה תשתית של מטענים הם הצליחו לייצר שם. יש כמה מטרות שצריך להגיע אליהם, לחסל אותם באופן סופי ואז לצאת החוצה. אם הכל יעבוד כמו שצריך, וכרגע זה נראה כך, אז יכול להיות מאוד שעד אחר הצהריים הסיפור הזה יסתיים. בהנחה והאירוע הזה מתגלגל מכל סיבה אפשרית, התערבות של רצועת עזה, אולי גם ירי מלבנון, או אפילו תקלה שמתרחשת בשטח, אז הכל יכול להשתנות. כן, נועם, אתה יודע לומר לנו מה הייתה הנקודה שבה החליטו לצאת למבצע הזה? אני חושב שהפיגוע בעלי היה נקודת המפנה, אותה הערכת מצב שקיים ראש הממשלה נתניהו בפיקוד המרכז, ושם הוא בעצם שומע אמירות מאוד מאוד קשות של מערכת הביטחון, שפשוט מודיעים בפניו שיש להם קושי רב לעצור את כל מה שקשור לפיגועי הירי הקטלניים, אלו שקורים בצירים המשותפים, שאי אפשר לסגור אותם, אלו שקורים על ידי פלסטינים עם יכולת תנועה חופשית, שבסופו של דבר שולפים נשק אוטומטי תקני, ויש בכמויות מאוד גדולות באזור הזה, ויוצאים לבצע פיגוע. נתניהו מבין שאת האירוע הזה צריך לבצע בשיטה אחרת. השב"כ מאוד תומך, גם אמרנו את זה אחרי הפיגוע באלי, שהשב"כ מאוד תומך במבצע. צה"ל מאוד התנגד למבצע הזה. צה"ל התנגד למבצע? בסופו של דבר מי שמקבל, כן, צה"ל לא רצה לצאת למבצע הזה. למה? צה"ל חשב שהדרך הנכונה לסכל את האירועים הללו היא בפעולות מעצרים כמו שראינו. כלומר, צה"ל רצה להמשיך בשובר גלים? בדיוק, זו הייתה הדוקטרינה של הצבא. גם כששאלנו אותם אגב לגבי סיכולים ממוקדים, הייתה התנגדות מוחלטת של הצבא לעניין הזה. בסוף סיכלו באמצעות כלי טיס, זה היה אגב אחרי אותה הערכת מצב, כבר אז הבנו שמשהו כאן משתנה, והנה היום המבצע הזה נפתח בתקיפות מהאוויר ביהודה ושומרון, משהו שלא ראינו מחומת מגן, ואנחנו מדברים כבר על כמעט 16 או 17 תקיפות שמבוצעות, כולל תקיפות בפעם הראשונה אחרי 20 שנה לאור יום. כלומר, כן. הצבא הגיע עם הבנה שהוא מעדיף להיכנס נקודתית, להוציא את הטרור ולחזור חזרה כשצריך. השב"כ אמר שבשיטה הזאת אי אפשר יהיה לעצור ולייצר משוואה חדשה בצפון השומרון. בסופו של דבר ראש הממשלה ושר הביטחון מקבלים את ההחלטה ומכריעים ונותנים פקודה לכולם להיערך למבצע כזה, שכאמור יוצא
כמה שעות אחרי שנגמר. כלומר, ראש הממשלה ושר הביטחון מקבלים את העמדה של השב"כ, אתה אחד אחד הקורבן. למה זה היה שיקול במתי לצאת למבצע הזה? תראי, חג הקורבן בעולם המוסלמי מוגדר כחג מאוד מאוד קדוש. השיאו, כמובן, העלייה לרגל למכה. מי שלא מגיע לשם, אז כמובן מקיים את המנהגים הללו בבית. זו תקופה שבה לא עובדים. בעיקר חגים את החופש, הסיוע לעניים באמצעות העלאת קורבן וחלוקת המזון. הוא נחשב כחג מאוד קדוש בעולם המוסלמי, ואחד הדברים שישראל רצתה לייצר לפני המבצע הזה, זאת לגיטימציה בינלאומית. יציאה למבצע כזה באמצע החג או בתחילת החג או לפני החג, הייתה יכולה לייצר מהומת עולם בעולם הערבי, ובעצם הייתה מגייסת את כל העולם הערבי כנגד המבצע הזה. זה משהו שלא רצו שיהיה על הפרק, ולכן החליטו לצאת למבצע הזה מיד אחרי החג, כלומר בלילה שבין אתמול להיום. נועם אמיר, תודה רבה לך. אנחנו כמובן נעמוד איתך בקשר בהקדם. תודה רבה לך על הדברים האלו.